שלום ותודה שהצטרפתם לסכין נתוקת. היום אני אראה מה ניתן לעשות במידה ויש לכם סכין משוננת, לא בהכרח שלנו, והיא לא חותכת. וכמובן יש לכם כלי מסוים, אבן השחזה או כל דבר. אז בואו נראה את הלפני ואחרי. זה הלפני של סכין חדשה. שימו לב, בין הקשתות יש שפיץ מאוד חד, נניח לדוגמה שן קריש. חותכת את הירקות, מפלחת אותם. ולאחר שהשחזתי את הסכין באבן, כבר ההתלכדות נהיית שטוחה באופן טבעי, כיוון שהאבן שטוחה. השאלה אם זה עובד או לא עובד, כמובן שזה לא אופטימלי, אבל נניח ואין לי דרך אלטרנטיבית אחרת, אז אני מנסה אלטרנטיבה אחרת, כן? אחר כך הסכין, אין לי מה לעשות איתה אם אני לא אנסה כלום, אז עדיף לנסות משהו. בכל מקרה זה גם הסכין שלנו. הימנית חדשה, השמאלית, סכין הניסיונות שאנחנו עושים הרבה ניסיונות ומעבירים לכם את הידע. נחזור לדבר אחר שאמרנו מזמן. בצד אחד סכין משוננת היא חלקה, אני מניח את היד לא קורה כלום, ובצד שני זה המחוספס. מה שאני מנסה לעשות, כאן יש לי אבן אחת וכאן שני אבנים שחיברתי באמצעות דבק מיוחד. צד אחד אני תמיד חייב לשים אותו באפס עם הסכין. דבר כזה. ותמיד את הפעולה שלי תהיה כזאת. אף פעם לא כזאת. והצד השני היא פעולה רגילה. קדימה אחורה, קדימה אחורה. ואז ההתלכדות השיניים, הסכין לאט לאט מתחילה להיות יותר ויותר חלקה. אני כבר ביצעתי את התהליך ואני אקצר אותו. מה שמעניין אותי זה לבדוק אם הסכין חותכת. אז אני אקח פלפל, שבעצם זה מה שאני רוצה לחתוך, ואני רואה שהסכין חותכת יפה. אוקיי, אני אקח עגבניה. ואני אבדוק את הסכין המשומשת. חותך יפה, יפה מאוד. אני רוצה לדעת אם יש לי קצת הבדל. אני יכול להגיד לכם שדווקא את העגבניה נהניתי לחתוך יותר עם זה, כי פה הרגשתי שהסכין חותכת כמו סכין חלקה, וכאן הרגשתי את המסור שהוא קורע את העגבניה. ההרגשה יותר נעימה הייתה באמצעות חצי חצי, חצי חלק, חצי משונן, והפחות נעימה הייתה באמצעות המשוננת. אז כך שאתם יכולים להרוויח גם מסכין משוננת, והסברתי לכם ולימדתי אתכם מספר טכניקות. תמיד תחת מים זורמים, יש לנו 1240 גס ועדין, ותוכלו גם אחר כך לקחת סכין ולנסות גם על מקל פלדה. אם אתם עושים את זה כאן זה חלק, לא לעשות פה זווית, חלק. וכאן את הפעולה הרגילה בעדינות. אתם חייבים לשים את האצבע בעדינות כאן. אם יש כאן קפיצות של מתכת, הסכין לא תחתוך לכם. פה קריטי שיהיה חלק. וכאן זה החלק או המשונן. חצי חצי. מי שיש לו שאלות, שישאל ואנחנו נשיב לו. תודה רבה ונתראות.